לכולם, כאן אורלי חדידה, אשת חינוך להטוטנית ומפעילת אירועים מעצימים. היום אני אלמד אתכם להכין כדורי ג'אגלינג צבעוניים ומגניבים. עליכם להצטייד עם זוג מספריים, שלושה שקיות קטנות, בלונים צבעוניים וחומר למילוי. אם אין ברשותכם חול ים זמין, תוכלו להשתמש בקטניות שפג תוקפן. תמלאו את השקית כגודל כף היד שלכם. שימו לב ששלושת השקיות יהיו באותה כמות. כעת נבחר את הצבעים שבהם נרצה את הכדורים שלנו. עכשיו שקיות החול יחכו בצד, ואנחנו נגזור את צוואר הבלון כדי להרחיב את פתח הכניסה. נוכל לגזור אפילו בזוגות. בעזרת האצבעות נרחיב את הבלון ונאסוף לתוכו את שקית החול בזריזות ובעדינות שהשקית לא תיקרע. תוכלו לעזר במבוגר או בטכניקה נוספת שאיתה תצליחו להכניס את השקית לתוך הבלון. כעת שסיימנו נסדר את הכדורים עם הפתח כלפי מעלה. ועכשיו אני אגלה לכם איך הופכים את הכדורים לצבעוניים ומגניבים. מקפלים את הבלון לשתיים וגוזרים את הקצה. שוב מקפלים וגוזרים את הקצוות הנותרים. אחר כך פותחים את הבלון ואופס, אוספים את הכדור לתוכו. בדיוק כך. שימו לב שאתם גוזרים גזירה קטנה, אחרת הבלון ייקרע. היי, שימו לב, הגענו לשלב האחרון. ניקח את הבלונים שבחרנו ראשונים. גם אותם נגזור קצת ונעטוף את הכדור. בדיוק כך. ולכם חברים מגיע המון מחיאות כפיים. תראו איזה כדורי ג'אגלינג מגניבים יצאו לכם.